אני לא יודעת כמה אמיתי, איפה זה שם אותי. הם שואלים אותי שהוא מה איתי, למה כולם מדברים איתי על כסף, עושר, לייקים, חופש, דייטים, אוכל. כולם מדברים איתי על כסף, עושר, לייקים, חופש, דייטים, אוכל. כולם מדברים איתי על למה את מחכה, כי הזמן שלי בטיול מנסה לפגוע בול במה שאני רוצה. סדר יום כזה מפלסטיק היה לי מזה מספיק. אני לא יודעת כמה אמיתי, איפה זה שם אותי. הם שואלים אותי שוב מה איתי, למה כולם מדברים איתי על כסף, עושר, לייקים, חופש, דייטים, אוכל. כולם מדברים איתי על כסף, עושר, לייקים, חופש, דייטים, אוכל. כולם מדברים איתי על איפה קונים אהבה. אם תמצא לי בחנות אז תביא גם משמעות, תגידי לי איפה שלך נמצא, מחכה להזדמנות לדבק בכנות. אבל אני לא יודעת כמה אמיתי, איפה זה שמעתי. הם שואלים אותי שוב מה איתי, למה אף אחד לא מטפל איתי על איך אני באמת מרגישה ואיך זה להיות פה אישה, על זה שאני קצת רגישה ומה זה עושה לי שאף אחד לא מדבר איתי על מה עושים עם החלומות, על כמה זה יפה להנות, על דרך הקלה תוצאות ומה זה עושה לי שכולם מדברים איתי על כסף, עושר, לייקים, חופש, דייטים.